لا نفك الخيالين، لا نفك الخيالين، لا نفك الخيالين. מחסלים את החמאס, מחסלים את החמאס, מחסלים את החמאס. בניינים עומדים, חיילים נופלים. בניינים עומדים, חיילים נופלים.
סליחה. לשטח בניינים ולשמור על הבנים, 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 לשטח בניינים ולשמור על הבנים. לשטח בניינים. אנחנו רוצים לשטח בניינים. בניינים עומדים, לוחמים נופלים. בניינים נופלים, לוחמים עומדים ונלחמים בגבורה. לשטח בניינים ולשמור על הבנים. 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 לשטח בניינים.